אהלן טל, יום אהבה שמח, אפשר לומר גם. חן חן, מחכים שתמצא אהבה, בקרוב, אמן. עזרת השם, בקרוב מאוד. אתה הרמת פה להנחתה. בדיוק. אז עד שאני אמצא אהבה, הלוחמים שלנו, הלוחמים הגיבורים שלנו, שנלחמים על המולדת, מצאו גם בזמן המלחמה. אני רוצה שתראי כמה מהרגעים שלהם מהתקופה האחרונה, כיצד גם בזמן מלחמה הם חגגו את יום האהבה. קדימה. יפה. טוב שהם חוגגים תוך כדי. בדיוק, ונחבור גם על המסר של אייל גולן, עם ישראל חי, השיר שיש. וזה לחלוטין מוקדש אליו בימים אלה, ביום הזה, עם ישראל חי, זה גם מה שהוא הגיב לפרקליט אייסמן שקרא לפתוח בהליך פלילי נגדו. כן. אנחנו מכאן מחזקים אותך, אייל. הנה, לב לאייל גולן ביום הבא. לגמרי, מגיע לו. כל מה שהוא עושה בכלל למען עם ישראל ולמען הלוחמים שלנו.